יום גדול ללוד. אני חושב שזה באמת אותה תנופה שצריך אותה, לקחת את לוד למקום אחר. יש פה השקעה פיזית בתשתיות אדירות, ואם יהיו חכמים וישדרגו תחילה את מרכז לוד, יש סיכוי שלוד תשתנה. הדבר השני שחשוב ללוד מנקודת מבטו של שכן זה הביטחון האישי. תגיד לי, לגבי הבחירות ברמלה, כן. אתה תומך ביצחק לראשות העיר? כן, אני חושב שהוא היחיד עם ניסיון ראוי. לגבי עדי שטרנברג, כן. מה יש לך להגיד עליו? ימים יגידו, הוא לא יהיה ראש עיר. זאת אומרת, אתה מצליח שאתה תומך ביצחק עד הבחירות? עד הסוף, כן. עד הסוף, אין מצב של שינוי. מי אני? כן, כי יש שמועה שאומרת שאתה תומך בעדי שטרנברג. תקשיב, אתה מדבר עם השמועה. הנה השמועה אומרת את דברה.